מה זה פה? מי עד? אופה, בול. שירותים. השירותים בלי אסלות הרבה יותר היגייני מאשר האסלות. וזה סגור בפח כמובן. עכשיו, שלא תחשבו שאתם אצל חורנים. מה זה? מי ינחש? מעבור ספיגת את זה? אתה תזוז הצידה, אתה בוי במרכז המטרה. זה המקלחות. מה זה? מי אמר? חזק! מקלחות. מקלחות. איזה מקלחות עליך? יש פה בור מים אחד עם 40 מטר מעוקב מים. אז מקלחות? אז זה גם שירותים. אבל הוא צודק הבן אדם. בחורף, שהבור מלא בין הגשמים, מחממים חצי פח מים, ממלאים חצי פח מים מחממים, ממלאים חצי פח מים קרים, נכנסים פה, פה למעלה יש גג. דרגש כזה, שמים את הפח, סוגרים בקוויץ, ויש מקלחת, כמו שאמרת, אתה רואה איך ידעת שיש מקלחות? אז שלא תחשבו שמתי מתקלחים פעם בשבוע, ביום שישי, לכבוד שבת, בחורף. בקיץ צריך לשמור את המים עד החורף. אז מתקלחים... קח פיקוד, יאללה! בקיץ בשביל להתקלח צריך לחכות עד לחורף. או שנעשה לרחובות. בלילה, בקיץ צריך לתפוס, לשמור על המים. אז מתי מתקלחים בקיץ? לא חוי טוב. לא מתקלחים, חכים לחורף. לא יכול להיות. כמו אצל הבדואים. מה? אנחנו עובדים כמו איזה תיירים במדרחות, אבל זה נפטר, נפטר במלחמה, אז לא עובדים כמו שאנחנו עובדים, תקלו ימינה, תקלו ימינה, ונדע מה לעשות עם העיניים, אנחנו עובדים לאורך 400 מטר תעלות קשר כאלה. 400 מטר. אז אנחנו רואים פה תעלות קשר במבצר צבאי, צריך שיהיה דרך מוגנת לעבור מסביב. זה הכל הם בנו? זה הכל הם בנו. מתי בנו אותם? מתי בנו את התעלות האלה? כשעלו? לא כשעלו. כשעלו עוד לא היו תעלות קשר. למעלה בנו בהפוגה. אז כמעט כל מה שבנו, בנו בהפוגה. כמה זמן היית? לא תעלות הקשר. זה מההתחלה. מההתחלה תעלות קשר? מההתחלה. תחשבו מחשבה על ה-16 בחורים ו-17 בחורים שצריכים לחפור, אתם תראו איזה תעלות קשר. פה למטה זה 5 מטר, אנחנו קיבלנו 1.75 מטר בתור מידה, והיות ואי אפשר לעשות מדרגות בתעלת קשר, שיפוע אחיד, אז כי אי אפשר להסתכל, יורים מלמעלה, אתה לוחם, אתה לא יכול להסתכל על הרגליים, זהו, אז תחשבו מחשבה על 16 צרפתים שברק עבר לכם, שמדברים עליהם שהם לא אוהבים לעבוד, אבל כשצריך הם גם יודעים לעבוד. יש לי קצת... בעיקר כשחלקם הגדול זה
ג'קים. יש לי שאלה, באוקטובר 40, אוקטובר 46 עליתם. יש לי פה קצת בלבון, אתה מדבר על אוקטובר 46, אחר כך על מלחמת העצמאות, אחר כך הפוגה השנייה. מתי זה נבנה? 46 כשעליתם, עוד יותר רגע, עוד יותר אני שואל, בן גוריון נותן לכם הוראה באוקטובר 46 לעלות לקרקע, מה קורה בכביש 1 באותו זמן? כי הסיפור של כביש 1 בעיקרון אנחנו מכירים אותו. אני עליתי לשאלה הארוכה ביותר, או ברק ענה לכם. כשבן גוריון אומר לראש הקרן הקיימת, אני צריך מקום מבצר קרוב לדרך שאפשר יהיה לנחום עליה. זאת התשובה שלך. אבל לא, זה ב-46. 46 עד 47, ביוני 47 הכביש נסגר פעם ראשונה. חמישה חודשים לפני כ"ט בנובמבר. הלאה, הלאה. תזוזו, תזוזו. זה סדר, סריס היו חובבי ציון הכי גדולים. אז אליעזר יכול לספר לכם ש... אליעזר יכול לספר שסריס היו חובבי ציון הכי גדולים. אבו גוש היה בצד אחד של שהיה יחסים מעולים וכל דבר שהיו צריכים היו הולכים למוכתר, אז כנראה בכל מקום אנשים הולכים אחרי ההנהגה, ובסריס ההנהגה הייתה כנראה קצת פחות ציונית. זה הכפר שהיה איתו הכי הרבה בעיות. אמרנו פה 7 קילומטר מערבה בערך הייתה יאלו. כאן היום אנחנו רואים את מושב נווה אילן, הגרעין האמריקאי מ-71 אם אני לא טועה. 73, תודה על התיקון. זה אומר 17 שנה אחרי שאליעזר והחברים עזבו פה, עזבו ב-56. באמצע היה פה כמה ניסיונות להקים בית ספר שלא שרד יותר מדי זמן. אנחנו רואים פה את הבתים של ההרחבה של נווה אילן, בעצם אנשים שבאים מהעיר רוצים שטח פתוח, מקום יפה, בטבע, אבל הבתים כמו בעיר, צמודים אחד לשני. כל הבתים צמודים אחד לשני, בלי מטר בין בית לבית. זה עלה הרבה מיליונים בשביל לשרבר את העיר חזרה, באמצע הטבע. רגע, רגע, דיברת על זה? עוד לא. לא. תמשיך. אני לא זוכר הכל, אני שומע הכל ממך, זוכר 80%? הוא בעייתי עבד אדם הזה, אבל... איך אני שוב? טול? ביטול. בסדר, נתייחס. כן, ביטול, נכון. שעברתי לכם שבלילה חושך. אין, בואו, בואו. מה אתם קטעים שם? הם שומעים. כל אחד הוא אדם במלואו. וכל אחד הוא נשמה שלמה. אנחנו רוצים לשתף את כולם. קודם כל,
יש איזה גברת שיכולה להתנדב לעשות ספונג'ה בצריף הזה. יש פה צריף 8 חדרים. 8? כן, 8 חדרים. איש שיש שם שלט למעלה, דוד אזולאי, הוא היה בחדר הקיצוני. הוא עבר מהעולם הזה לעולם הבא בלי לדעת מזה. עד היום הזה הוא לא יודע. שכב, ישן בחדר האחרון, כדור תוהה מאחד הכיתות שהתאמנו באזור, מגיע דרך הצריף ישר לראש שלו, והוא עבר בלי תחנות ביניים. זהו, אדון אזולאי. פרוסטר, שראיתם את השם שלו על הפרסה. לא היה מהוותיקים. רגע, חבר'ה, קודם לשמוע, לא רק את עצמכם, קבל חומר חדש. אתה אמרת? לא אמרתי, אמרתי שאני רוצה שאתה תגיד, כי אני לא זוכר. בסדר, אוקיי, אתה רדוף על זה, על ידי מה שאתה רוצה להגיד, וזה לא נותן לך לשמוע. אני מהבוקר שומע, לא שאלתי אף שאלה. תמשיך עוד קצת. הגבעה ממול, זה אתר זיכרון של העם היהודי. הרבה מאוד משפחות בנו לעצמם פינת זיכרון למשפחותיהם. קרן קיימת, זה עולה כסף, אבל זה דבר יפה. תסתכלו על הדרך שעולה לשם למעלה. רואים את הסיבוב של הדרך. גם צרפתים, אבל בכל מיני מקומות בעולם. יהודים מתו בכל מקום. תודה, אני רגיל שיקשיבו לי. תסתכל על האנשים שם. למעלה, סיבוב של הדרך, זה אפשר לעלות למעלה, הדרך של בהר הרוח, הדרך של הקרן קיימת, זה דרך נהדרת. אפשר כל רכב נורמלי, במצב נורמלי, נוסע בדרכים האלה בצורה מאוד מאוד טובה. הרבה יותר יעיל מאשר כשיש שריפה. כשהצריפה, יש שריפה היא אף פעם לא במקום הנכון, או שאין צינורות או שאין מים, תמיד משהו קורה. בכל אופן, למעלה יש מצודה חשמונאית על הגבעה אחרי הסיבוב הזה, שאתם רואים אותו מפה וכדאי לטייל לשם. אנחנו תכף ברק ייקח אותנו לתחנה הבאה, ושם תהיה לכם המחשה של מלחמת השחרור. מה שאתם לא רואים כאן בגלל הצמחייה זה חור בסלע. מה זה החור בסלע? עמדה. איזו עמדה? עמדת תשמוע. מה? אחד. תשמוע. אחד או אחד, או בחורה או גבר, אחד. אחד. שוכבת פה בלילה שעתיים, כל לילה, הגשם הוא ברוח וזה, וזה העמדה שלך במקרה זה, העמדה שלך, ואת צריכה להיות פה שעתיים עם האוזניים לוועדי, ואם תשמעי קולות או משהו, תרוצי למעלה להודיע שמישהו מתקרב. ואת לבד, שעתיים, ברוח, בבריזה, זה עושה הרבה רעש בלילה הבריזה הזאת. ואת חושבת שכם ודיברסים לי מתחת לגדר, ואני חוזרת לצריף ומוצא את החברות שלי עם הגרון ריכוך. זה אחריות שלך. שנתיים שלמות, כל לילה. תחשבו קצת מה זה עושה לבני אדם. אוקיי? טוב. כך פיקוד. נמשיך את התצפית שלנו. אנחנו רואים מפה. מודיעין עילית. לא רואים אותה. רואים את הפעטים שלה. רואים קצת. ומתחתה איפה שהיה מיואר זה מכבים רעות. כן. הוא אמר מודיעין. מודיעין, אבל זה מכבים רעות. מכבים אתה לא רואה? אני גר במכבים ואני רואה את הבית. אתה רואה מפה את הבית? כן. ביום טוב רואים את גוש דן, היום... לא, את החרמון לא רואים. תבוא ביום טוב, תראה. אבל את כל... זה אני אוהב להגיד שאני בצד השני של הרכס, בדרך בורמה,
ביום טוב רואים מפה את החרמון, מסתכלים למטה, היום יום טוב, רואים את הדגם של החרמון במיני ישראל. זו הנקודה הכי דרומית בארץ שממנה רואים ביום טוב את החרמון. בכל מקרה, פה אנחנו רואים ביום טוב את גוש דן, אבל לא רואים. קצת על... רגע, אם דיברנו על... על, ה... על מה שהיה פה אחרי המלחמה, אז 53 בונים פה בתים, לכולם, בתים, בתי קבע. הוותיקים שהיו פה, אנשי מקי, אומרים אנחנו רוצים שיהיה חדר לכל אימא. היה להם שתי אימאות. אחת מהם אימא של אליעזר, הוא יכול להגיד שהיא הייתה מאוד לא נוחה. אימא של אשתו של אליעזר, חמותו, הוא יכול להגיד שהיא הייתה מאוד לא נוחה, ועוד אימא אחת, שעברו איתם את כל התלאות מאירופה. אבל הצפון אפריקאים שמגיעים לפה לא מסכימים. מה זאת אומרת? אין פה בתים לכולם, אין מספיק מקום, אין גבעה קטנה, אנחנו יותר מדי אנשים פה, שתי אמהות יכולות לחלוק חדר. שתי סבתות. מה? סבתות אני מדבר. שתי סבתות, זה לא כן, שתי אמהות. כן, שתי סבתות במצב הזה, אמהות של המייסדים. כן. בקיבוץ כמו שהוא בקיבוץ, כל דבר הופך להיות ויכוח הרי גורל. וויכוחים הרי גורל בדרך כלל, ככל שיותר אנשים משתתפים בדיון, הדיון יהיה פחות הומני, פחות יתייחס לרצונות של האנשים. זה, אליעזר יכול לספר על הדיון הראשון שהיה להם, על אם יהיה רכוש פרטי. מה נסגר עם הסבתות? מה נסגר עם הס... אליעזר, נבוא אליך, נמשיך אצלך, בוא, נבוא אליך. אני בסדר. חבר'ה, תנסו להתבונן במקום הזה ואני אשאל אתכם שאלה. מה, איזה תערכות? התבוננו טוב מאוד. יש פה תעלות קשר. יש פה מעבר בתוך ההר. יש פה עמדה. במקום החור בסלע, תסתכלו על כל הדברים האלה, לאט לאט. ואז אני אשאל אתכם שאלה. בלי שתסתכלו ותראו, אין לי מה לשאול. טוב, השאלה היא, גם האחרונים תנסו לראות כל מה שיש פה, פה הרבה דברים, תעלות הקשר, המעבר בתוך ההר, פריקס. והעמדה במקום החור בסלע. ואז מה השאלה? לצ'יפ! יש לך בית הרוזניים טובות. השאלה היא, אני רוצה לשאול אתכם, מתי זה ומה זה הנקודה המכרעת במלחמת השחרור? הנקודה שקבעה שניצחנו. ושלא ידענו את זה באותו הרגע. באותו הרגע היינו במצב של מגדנה. תקשיב לי, סבא, שומע אותי? שומע אותי? אתה עם הכובע טמבל. תגיד שאתה שומע, אם לא תתקרב. אנחנו במצב של מגדנה בכל הארץ. השבעה הכוחות שפלשו הנה חופשיות. לתקוף בכל מקום במקום, והן עושות את זה. ואנחנו בסוף יכולת הלחימה. אין כבר כלום. קודם היה מעט, והמעט הזה כבר לא נשאר. ואז קורה נס. מה הנס? מה הנס? הפוגה. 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 הערבים מסכימים להפוגה בלי שום היגיון. בלי שום שכל. אף אחד לא יודע מה שהניע אותם. דבר אחד היה ברור זה שהם לא פועלות, כל הכוחות, לא בתיאום עם אף אחד. כל אחד מנהל את המלחמה הפרטית שלו, בלי התחשבות בזולת, ולכן הם גם הפסידו. אני משער שיש כמה מיליונים שהגיעו, לא של שקלים, של דולרים, שהגיעו לאיזה חשבונות בשוויץ.
זה ההסבר היחידי שלי. של מי? של הערבים? ואז יש הפוגה. העולם משתנה, יש כבר מדינה, מעבירים את הגולים מקפריסין. פתאום יש המון אנשים איפה שהיינו סופרים אותם ביחידות. פתאום יש הסכם עוד נס בין רוסיה ואמריקה ועסקת הנשק הצ'כית ומגיע נשק בכמויות. צולל בונה פה באים יום אחד והצולל בונה עם המכונות עם הכל ובונים את העמדה המשוכללת הזאת ואת המעבר בתוך ההר שלא יהיו גלויים לפגזים. הנס של מסחדת השחרור זה הפוגה. מה? הפוגה, עוד פעם ושוב פעם ועוד פעם. במקום הזה אנחנו יכולים להמחיש את זה. ראיתם את החור בסלע, לא ראיתם אבל שמעתם עליו? חור בסלע פתאום עמדה, מעבר, והעולם משתנה וניצחנו. ואפשר לזוז מפה אם מישהו יעזור לי לקום. טוב, אז זהו. את הסיפורים שלי על הדיונים של הקיבוץ אנחנו נמשיך בצל. הלאה. אנחנו חוזרים כמו שבאנו למעלה. צלעים וקוצים. לבד. ובאמת מישהו, איפה אפשר לקבור אותו? יש מצבים שאפשר לצאת, אי אפשר להגיע אפילו לקריית ענבים. עוד לא הייתה משאית, שעוד לא הייתה משוריינת. אז חוצבים קבר בסביבה, איפה שאפשר להגיע, בתוך השטחים שלנו, וקוברים את החבר'ה במקום שאפשר להגיע אליהם, בלי תקסים. וכעבור שנים, כשמקימים את נווה אילן החדשה, אני לא אמרתי לכם, אני לא יודע אם אתה אמרת, סליחה אם אני אחזור על דברים. למטה עמדנו בגבול סוציולוגי. מה זה גבול סוציולוגי? אתם כבר שעתיים מסתובבים במלחמת השחרור עם המשלט הזה. זה דור אחר. ואז יש לכם מול העיניים את נווה אילן המעוותת הזאת שהיא כל כולה בנויה על מיליונים והרבה מאוד מיליונים. וזה גבול סוציולוגי בין לבין, אז אתם, כל אחד יכול לעשות מזה מה שהוא רוצה. בכל אופן, התחלתי עם משהו אחר, עם מה התחלתי? עם הקברים. מה? עם הקברים. אני כבר גמרתי בהם יותר מאוחר, כשמקימים את השכונה הזאת, אז מתברר שהקברים הם בתוך השטח שהוא מיועד לבנייה, ואז ביקשו מאיתנו והעברנו אותם את העצבות, את מה שנשאר לבית הקברות של נווה אילן. גמרתי לדבר על מתים. אתה ממשיך? אני ממשיך. רגע. איפה אני? איפה אנחנו? לא אמרתם לי שלום, אמרתם. בימים ההם לא עוברים על יד בן אדם בלי להגיד שלום, אין דבר כזה. יש בן אדם, עומדים, אומרים שלום, מה שלום העצים, הגשם, הבנים, על בנות לא מדברים, זה מתחת לכבוד. אז תגידו לי שלום, זאת הווילה שלי, פה. אז תראה, תשאירו כולם, תגידו לי שלום בדרך. שכולם יהיו, וכולם יגידו שלום. הלאה. בואו, אנחנו נראה גם. אנחנו יורדים פה למטה, מלמעלה לא רואים. נרדת פה למטה. זה הבית שהיינו מקודם? לא, הבית שהיינו מקודם זה עם הרעפים האדומים. מימינה רואים עמדה, עמדת לוחמה. לא. הבית הראשון שראינו שהוא חצה והגיל את הזה, זה צד שני בכלל. כן, זה צד שני. אז מה עשו, אז הוא גם גר פה? לא, זה לא יש לו. אליעזר גר פה. שמוליק ושושי גרו שם. שם זה השמוליק ושושי. היו פה חמש עמדות כאלה. זה הכי טוב פה, הכי גבוה. היו חמש עמדות. זה המערבי. אליעזר קיבל אחת מהן. אז למה הוא חצה עבור הבית השני? לא, זה לא הוא חצה. שמוליק חצה בשביל שושי. זה הסיפור אהבה בין שמוליק לשושי. אבל פה החלונות מקוריים, זה אחרי ירי המקוריים. כן, אנחנו הולכים לראות אותם עכשיו, אנחנו נכנסים פנימה מלמעלה.
קילומטר. רואים את מודיעין, ראינו. בית טול הייתה פה קרוב. איך היו יחסים עם בית טול, אליעזר? אליעזר, איך היו יחסים עם בית טול? אנחנו נבוא אליך, אנחנו באים אליך. זה נכון. מהיחסים שלנו עם בטול ועם אבו גוש, אפשר ללמוד גם על היחס של מדינת ישראל עם 138 כפרים ערבים שהיו וכבר אינם. אותו דבר. הפלאחים, אמרתי לכם, או ברק אמר לכם, אני לא זוכר, שהערבים היו מאוד מבסוטים שבאנו לעינה כשקנינו את השטחים המחורבנים בהמון כסף. אבל הפלאחים לא נלחמו בנו. הכוחות הזרים הם שניהלו את המלחמה. הפלאחים לא היה להם שום דבר נגדנו. אותו הדבר בטול, בטול היינו ביחסים טובים, היינו נפגשים בשטח, מדברים, נחמדים, הכל בסדר, וזה לא משנה שמישהו נתן פקודה שהם לא יהיו שם. מישהו נתן פקודה שלא יהיו שם. בעיקר שהלאה יש תחנת רדאר בריטית. אז כשהבריטים נעלמו מהר הרוח, משום מה, שוכנו גם ערבי ביטול שצריך לעזוב את המקום לעבר הגבול, וצודק זה לא היה וזה לא יהיה, אבל עובדה, ולבילן ראו שאנחנו טובים בלשבור משלטים, אז פחו לנו עוד משלט בביטול, אנחנו ישבנו שם במשלט, ויותר מאוחר ראו שאנחנו כל כך טובים במשלטים, אז נתנו לנו גם משלט אחד לכל אחד שבועיים, 8 קילומטר הליכה בוואדי עם הציוד לשבועיים, והיה לנו, הרזקנו משלט בזמן שהתווכחו ברודוס בכביש רמלה לטרון. זה היה הר שלנו והר של הירדנים על יד, משהו יוצא מן הכלל. פה אתם, ברק בטח אמר לכם שאנחנו בגבול המזרחי של פארק רבין שמתחיל בהראל. פה עמד הגנרטור שלנו שקיבלנו אותו, דווקא אנחנו היינו צרפתים, אז קיבלנו באמת טנדר רנו מהצרפתים, הוא התפרק לגורמים, לא נשארו שני פחים יחד של הטנדר הזה, מהר מאוד, ואז קיבלנו מקהילת לונג איילנד בארצות הברית גנרטור ובולדוזר. זה היה הבולדוזר הראשון לאזור ירושלים, ואני לא אמשיך לדבר עד שאני מזמין אתכם לווילה שלי. לא להחזיק אתכם בחום, כי היום זה חום ירושלמי. אם דיברנו פה על הר הרוח, זו הגבעה שאנחנו רואים, מעבר ליישוב נטף לא רואים. נטף. ואיך נקרא כמה עברתם? וזה? אז אם פה זה הר הרוח, איך קראו למקום הזה? מה? איך קראו למקום הזה לפני שבאתם אליו? עיר בתל הווה, רגע. אתה סתם נכנס. בבית שלו לא נכנס. גן של ורדים, מוזאיקה בכניסה. עכשיו תיכנס, אתה סתם נכנס. אז אם נראה שיש מישהו בבית. תודה רבה. ומתעסקנים, תראו איך שזה עובד. איפה פינת הקפה? ביתי, בשעליו. כמה זמן גרת פה?
יש לכם עוד מישהו שלא ראיתם שאתם צריכים להגיד לו שלום, לא רק לי. יש פה דיירים חדשים בבית. בדיוק. הבית ממשיך לשמש מקום לאהבה. אנחנו חיינו פה בשמחה יתרה. מי האחרון? עוד. לחשוב על מי שאחריך. יש מקום לכולם פה. יופי, כולם פה? אחרון יש? על זה אפשר להגיד שמעולם לא אמר אדם בירושלים שצר לי המקום. על זה אפשר להגיד שמעולם לא אמר אדם בירושלים שצר לו המקום. אין דבר כזה. זה כמו בבית המקדש שכשהיו באים יותר אנשים, הקירות היו מתרחבים. סבא, אני צריך אותך. אתה העד שלי שאני לא מספר שקרים. אתה בודק אותי. אז קיבלנו את הווילה הזאת, אשתי החדשה, והיינו זוג ותיק וקיבלנו את המקום. אשתי לא הייתה צרפתיה, זה אחד המעשי הגבורה של ההתיישבות, כי היינו בדגניה בעת הקבוצה של החלוצים והחלוצות, ובדגניה א' על ידינו, אני אספר לו, זה יכול להיות לו יעיל בחיים. על ידינו בדגניה א' הייתה קבוצה של חלוצים מאיטליה. והצרפתים מדגניה ב' שיפלו שתי בנות מהאיטלקיות בדגניה א' והעבירו אותם אלינו. ואחת משתי הבנות האלה שהיו אחיות הפכה לאשתי. ואז קיבלנו את הווילה הזאת כשנגמרה מלחמת השחרור וכבר לא היינו צריכים לנדוד. ואז אשתי אמרה איזה יופי, איזה מזל. אתה יודע למה מזל? יש 40 זוגות שאין להם איפה להיות ויש רק חמישה, חמש וילות. זה כבר לא יעזור, סיפור לפי זה, זה עוד יעזור. הקינה, זה היה משהו גדול. אז אשתי שמחה מאוד, התעקיה והיא יודעת לחכום. אז היא אמרה לי, אני צריך וילונות לחלונות. וילונות לחלונות. אז הלכתי בלילה, פעם למדתי, יש לי שתי ידיים הכי שמאליות שיכולות להיות, אבל הלכתי בלילה, למדתי שלושה חודשים ברזל, שלושה חודשים עץ, עוד בחוץ לארץ, בהרשרה, זה סיפור אחר. החיים שלי, מה שאפשר ללמוד ממנו, כתבתי אפילו ספר שנקרא חורבן בתקומה. הלכתי בלילה והכנתי את הקרשים האלה, ותשימו לב שזה עבה, למה זה עבה? שאפשר להחליק זכוכית על זכוכית ולהברר זכוכית על זכוכית חצי דרך. והייתה לי בעיה, כששמתי את הזכוכיות הם נפלו לי. אז מה עשיתי? תיזהרי. שמת את המסמרים. קחתי מסמר 6 ואיבדתי אותו ועשיתי ממנו סגר, ואז הזכוכיות כבר לא נפלו. והיינו פה מאושרים כמו ששום מלך ושום ארמון. בקיבוץ יש שוויון, עושים רוטציה עם הזוגות שמקבלים את הווילה לעומת אלה שבאוהלים. טוב, תראה, יש שוויון תוך מציאות. הוא מדבר על שוויון, אז אני אגיד לכם, האספה הראשונה שקיימנו פה, אתה יכול לנוח קצת, אני מדבר, זה בעיה. החברים שלי אומרים שטוב שאני מסתדר בכל השפות. החברים היותר טובים שלי אומרים, חבל שאתה לא שותק בשום שפה. אז שמו לי את המחט על התקליט, אז זה עובד. חייך. אני רגיל, אני מורה. כן, אתה בסדר, אתה גם מורה. אני למדתי ששנתיים מלמדים תינוקות לדבר וללכת. אחרי זה מבלים עוד כמה שנים כלהגיד להם לשבת ולשתוק. כן, זה גם נכון. גם נכון. בכל אופן, מה שחשוב, הסנוניות שבונות לעצמם כאן בית, ותראו כמה שהן חרוצות, זה של שנה אחת, אחר כך זה מתפורר,
ובשנה הבאה או את המשפחה או מישהו אחר מהסנוניות חוזר ובונה בית חדש. הבית הזה יהיה בפעולה כמה חודשים עד שהגוזלים עפים, ואז הם גם, ההורים גם עוזבים. אז אפשר להיות פה מאושרים מאוד, מאוד מאוד מאוד. יש מאוד גן ילדים. אני נותן דוגמה של איזה סוג של קיבוץ שלא שומר הצעיר. חבר הקבוצות שאנחנו קראנו להם, קבר הקבוצות קראנו להם, עם העזרה שקיבלנו מהם. ובכל אופן, מה שרציתי לספר, כן, אז האספה הראשונה, מה זה האספה? אחרי יום עבודה 10-12 שעות בסלעים והבנות שוכבות סלי עבדים כל היום, זה לא פשוט. אין, לא הולכים לישון, אספה. מה נושא? צריך להחליף. מה צריך להחליף? אם לחבר חברה, חבר או חברה, יהיו שני טרטונים ושתי חזיות לבנות, פרטי, או אם הכל יהיה במחסן. מה מחליטים? במחסן. הכל במחסן, אתה צודק. כשהרבה אנשים מחליטים, אף פעם לא...